ואני מתכבד להזמין את יושב ראש ועדת התחרות, את אודי אדלמן, לחלק את הפרסים. במקום השלישי, משדות ים ימיה, עתליה דנקנר. במקום השני, משדות ים ימיה, נופר אדלמן. ואלופת ישראל שיוצאת לייצג את כולנו כפי שנאמר באומן, משדות ים ימיה, אורן יעקב. בבקשה, גביעים, צלמים בבקשה. אודי תעמוד ליד. תודה רבה. ואנחנו עוברים ללייזר. אני מתכבד להזמין את יושב ראש איגוד השייט גילי אמיר להעניק את הפרסים. במקום השלישי, ממכבי זבולון אשדוד, עוז אדם. במקום השני, שייט חיפה, עומר צחר. ואלוף ישראל בלייזר סטנדרט מהפועל תל אביב המועדון הימי, יובל בוצר. צלמים בבקשה. שאר כפיים לאלופי ישראל. אנחנו רוצים שוב להודות לכולכם על ההשתתפות, היה כיף לארח אתכם. צאתכם בשלום, סעו בזהירות הביתה ולהתראות.